אחר צהריים טובים. אני הרב עידית לב, אני מארגון שומרי משפט, רבנים למען זכויות אדם. אנחנו חברים בפורום למאבק באבטלה כבר הרבה שנים. שתי הפעילויות המרכזיות שהפורום עשה בשנים האחרונות זה לארגן ולהיות שותף בארגון של ועידת העשוקים שנעשית מדי שנה כנגד ועידת העסקים לישראל, ובשנים האחרונות גם ארגנו פעילות אלטרנטיבית לכנס קיסריה. זה לא שזכויות אדם הן נפרדות וזכויות כלכליות הן נפרדות והשלום הוא בעיה נפרדת ואיכות הסביבה היא בעיה נפרדת, הכל קשור בכל. רוב חברי הכנסת שדוחפים להפרטה הם גם חברי הכנסת שדוחפים להעמקת הכיבוש. אז אנחנו גם כן מדברים על העוני, אבל אנחנו מדברים גם על העושר, כי מול העוני יש עושר. לפני 10 ימים התפרסמו בעיתונות הדוחות על 18 המשפחות. 18 משפחות ששולטות ב-80% מתקציב המדינה. אנחנו חושבים שאחד הדברים שמייצרים את הכיתוב, שהופכים את העניים לעניים יותר ואת העשירים לעשירים יותר, זה תהליך ההפרטה. תראו אותו במציאות, הנה תוכנית ויסקונסין, פה באשקלון היא מופעלת, אז לא צריך לספר לכם הרבה עליה. דברו על ויסקונסין באמת, על אנשים בני 53, אני אימא לשישה ילדים, נותנים לי קורסים, מה לי בלי קורסים? מה לי בלי כל זה? אני רוצה לעבוד, אין עבודה! אני שמח שאני שייך למפלגה בראשותו של אמיר פרץ, שזה המועמד היחידי שהרים את הדגל החברתי וכולם פתאום התחפשו לאמיר פרץ. הבטחה של שכר מינימום $1,000, חוק פנסיה לכל אזרח, חוק חינוך חינם מגיל 3 ועד האוניברסיטה והפרדת הון משלטון. תוכנית ויסקונסין זה מעבדה של ביבי נתניהו. זה גם קיצוצים, זה גם פגיעה באמהות חד-הוריות. לתוכנית ויסקונסין יש שני הורים. אחד קוראים לו ביבי נתניהו, השני קוראים לו אהוד אולמרט. אף אחד מהם לא יכול להתחמק מהאחריות הזאת. אני מוכן להתחייב באופן חותך פה שאם אתם יושבים בקואליציה תוכנית ויסקונסין מבוטלת? חד משמעית כן, לא ליד, לא אולי ולא כמעט. האנשים שהם הקורבנות של התוכנית, אל תסמכו רק על חברי הכנסת, תמשיכו להילחם, אל תיתנו להשתיק אתכם, תמשיכו לצעוק, תמשיכו לכל פוליטיקאי שמגיע פה לכאן לעשות את המוות. לא מצטרף פה לשורה של לוחמים נגד ההפרטה. אני חושב שההפרטה זה תהליך בדרך כלל רצוי אם עושים אותו נכון. הלו, יש הפרטה, יש קבלנים, יש קבלנים, הקטן הוא קטן והקבלן הוא גדול. המערך בנה את המדינה והליכוד מכר אותה. אתם תשמעו מה כואב לנו. השאלה אם אתם יכולים לתת פתרון לאותם התלמידים שלומדים במכללה, גומרים את הלימודים, לאן הם הולכים? עוזבים את הארץ, הולכים לאמריקה, ליפן, אני יודע איפה, ובארץ, לך לויסקונסין. אני חושב שהמאבק המרכזי היום במדינת ישראל, ושכר המינימום רק בסיס לו, הוא מאבק על שכר הוגן. אני ויורי דוקטורים בכלכלה, ואנחנו אומרים שכר המינימום זה קודם כל פופוליסטיות ודמגוגיה. יש בכלל איזה היום מודה שכל מה שקשור בנושאים החברתיים כלכליים נוטים להאשים את ביבי, רק שכחו שהייתה ממשלת שרון אולמרט, גם הם היו שותפים לעניין הזה. אנחנו רוצים אחריות של המדינה בחינוך, אנחנו רוצים אחריות של המדינה בבריאות, אנחנו רוצים אחריות של המדינה בתעסוקה. זה אומר שהמדינה צריכה לייצר מקומות עבודה. זה לא המצאה, זה לא קרה רק במדינות קומוניסטיות, זה קרה בהרבה מדינות בעולם, וזה יכול לקרות גם אצלנו.